המשחקים של גיימר, והיום אנחנו הולכים לשחק שוב פעם באמונג אס. אז הפעם זה עוד פעם דרך האונליין. מי שרוצה שאני אעשה סרטון עם חברים שלי שיגיב לי פה בתגובות, כי היום זה יום מיוחד, כי חברה שלי נכנסה דרך לאונליין הזה. הנה, היא פשוט לא איתי על הקו, היא יודעת שאני פה, אז היא לא יודעת מה קרה לה. הוא לא פותח משחק, אז אני אצא הנה, אני אצא מהפימוד הזה, כי הוא ממש מעצבן אותי. נחזור לכם. קיצר, יאללה, פתחתי את האפימוד ואנחנו נכנסים למוד אחר. אפימוד, אני רגילה להגיד אפימוד. טוב, יאללה, לא גנבו לי את הצבע, תודה לאל. כי פעם הייתי משחקת בטוקה בוקה, היום פחות, כאילו זה השכל שלי של דברי שלום, תפתח את זה כבר. אתה כבר שעה ככה, אתה מחכה לרגע האחרון. אני לא מבינה את האנשים שלא פותחים את האונליין. באמת חברים. כי יש פה 5 אנשים, הם נכנסים מהר, זה יפה. נכנסים מהר, זה יפה להיכנס מהר. למזלי, אף אחד לא גונב לי את הצבע. יאללה, בואו נתחיל. אני לא אימפוסטר, למען השם. יאללה. בואו נעשה משימות בינתיים. אני אחזור לכם שתהיה הצבעה, ושמישהו ימות. אפשר להגיד שזו המשימה הכי גרועה בחיים. פה פעם שאני נפיל פה מצב 2. הם פאקינג, אומייגאד, הם ניצחו. זה היה המשחק הכי קצר בחיים שלי. זה למה אני לא משחקת באונליין. בואו נפתח משחק אחר, אלוהים ישמור. לא, אני לא רוצה עם האפימוד הזה. אפימוד. די כבר, ילדה טוקה בוקה. טוב. כאילו הפסקתי, אבל זה נשאר לי האפימוד בראש שלי. טוב, יאללה, בואו נפתח משחק אחר. אני אחזור לכם שהמשחק הזה ייפתח. שוב פעם פה יש 5 אנשים ועדיין לא גנבו לי את הצבע. עדיין. סתם, גם לא יכולים לגנוב את הצבע. אם באתי עם עברות אז לא נשאר. ושוב פעם זה הייתי רצח, אנשים אוף! וואי, אני נראה לי לא, יש פה עוד בת. כאילו מן הסתם יש לה בת. אולי אני אשנה את עצמי לשטן. אולי אני נראית כמו מלאך. אבל אני בעצם שטן. אומייגאד, כאילו אם הוא ישנה את הצבע, כאילו אם ישימו קשת של מלאך והוא בצבע לבן, אז פשוט ישימו, והוא ישים את הקרניים של השטן שיש כבר באמונג אס, אז זה כזה יהיה מלאך ושטן, למרות שהוא יותר קשור. עוד כחול. אוקיי, נו, מתחיל משחק ויאללה. אוקיי, אז נפתח כבר האמונג אס. אין לי מה לעשות פה חוץ ממלאות משימות. זה משימות גרועות גם כן. יש פה את המשימות הכי... הנה, זה משימה שאני אוהבת. זה קל... איך זה התמלא? טוב, בוא נפסיק עם המשימה הזאת שהמשימה מתקנת רצח. כאילו, אני אין לי דברים... אומייגאד, הוא בורח ממני כי הוא חושב שאני אתפוס... אתם ראיתם את זה? הוא אשכרה אחד בדלת! אני מצביעה לחום. איך זה קרה? יואו. איך זה קרה? אשכרה ראיתי אותו יורד מהדלת, אלוהים ישמור. יש, אני ידעתי. אם זהו אני מלכה. אני מלכה. הצפתי את המשחק, חברים, מה עושה? אני ראיתי אותו יורד דרך... זה הדבר הכי מוזר בחיים שלי. טוב, אני חושבת שהיה לנו קצת מספיק אמונג אס להיום. טוב חברים, אז עוד משחק משוגע ומטורף. אני ממש
מצטערת על זה שפתחתי את האונליין הזה. אני הולכת לעשות עוד סרטונים אונליין, כי זה ממש כיף לי. אבל כאילו... למה? זה כזה מוזר לשחק באונליין. כאילו, יש כאלה שמשחקים באונליין ואני מרחמת עליהם. אני אגיד לכם את האמת. טוב, אז עד כאן היה סרטון אמונג אס, מקווה שאהבתם, כי אני פחות. מה זה פחות? ועד לפה גיימינג, ביי.